תסתכלי, זה אה, מצלמת לך, גם השכנים, הבתים יפים, יפהפיים. חדר ארונות. אם ג'ו חייג זה מערבולה. מערבולה, חיילי. מערבול, מערבול, קרדי. חוק קרדי. מלון. באמת מלונה. מלון. דורוס קרדי. אוי, תלנה. אוי, תלנה. שני בנות שלו רופאות, הוא הוציא אותן. רופאת עיניים ורופאת אור. לא סתם בן אדם על מה. אין מה לדבר. בן אדם עם כבוד, מתורבת, צנוע. באמת, זה האזור שלו. הווילה ממול גם פייפייה. זה אזור של הכל וילות, הכל נקי, הכל מטופח. חייל איתה מזה. נקי, מטופח, יפה. אין מה להגיד. אין, אין, אין. אין סביון פרייר על ידה. אין מה.